חודש טוב. חודש טוב. עם הגשם של ירושלים על הג'קט, באתי ברגל, כמוכן, זכיתי לראות נשים, ועוד מצטרפות אלינו נשים. עם הגשם הירושלמי של ראש חודש שבט, נראה לי שהשנה אי אפשר כבר להגיד שבט בלי להגיד את הראשי תיבות. אני מאתמול שהתחיל ראש חודש, כבר 20 פעם שמעתי. שבט, שנשמע בשורות טובות, שנתבשר בשורות טובות, שגם אנחנו נהיה בשורות טובות, נעשה בשורות טובות, זה ככה תמיד, אבל המון דברים אנחנו מנקים מעליהם את האבק, מנקות את האבק, תמיד אמרנו יעלה ויבוא, אבל איך אמרנו יעלה ויבוא? תמיד אמרנו הלל, אבל מתחילת המלחמה הזו, ריקה ובנותיה ולהקתה אחראים על הלל באמת, זה הזמן למחיאות כפיים, הלל באמת באמת מעל הטבע, כי מה שקורה לנו מעל הטבע, באמת מול תאומות של חושך ו... כמו שריקה אמרה, אני לא רוצה לחשוב עוד בכמה הלוויות או שבעות מהפעם האחרונה שהתכנסנו כאן למסורת הזו של ראשי חודשים במלחמה, כמה תאומות של חושך, ומצד שני, אלו פסגות של אור, אלו שיאים חדשים נשברים פה, של רע ושל טוב. אני חושבת שכשאנחנו רואים שנשמע בשורות טובות, אולי כבר אפשר להתחיל לשמוע. בתוך הרעש, בתוך הכאב, כאן עכשיו בירושלים עברתי בדרך על מודעות האבל של... של יקיר אקסטר, משפחות יושבות שבעה, כאן ועכשיו המלחמה קורה. האם אפשר להתחיל לשמוע בשורות טובות בתוך החושך, או שזה יהיה מ-0 ל-100, מ-100 ל-0? הרוע תקף אותנו באותו יום שבת שלב, באותה שמחת תורה רגועה, הוא תקף אותנו בעוצמה, מקוטב לקוטב. זה היה מרגע אחד של אנשים קמים בבוקר, הולכים לבית כנסת, עושים הליכה, האנשים במסיבה, האנשים באופקים, האנשים בבארי, האנשים בכרם שלום, חלק עוד היו בוותיקים, בתפילות, ופתאום בבום. והטוב, כך שמעתי החודש, ואני הולכת עם המחשבה הזאת, הניצחון, אנחנו כל הזמן אומרים, מיטוט חמאס, ניצחון, תמונת ניצחון. זה כמעט כמעט, זה לאט לאט, זה רגע, זה עוד רגע, ועוד רגע, ועוד ניצוץ של אור. זה לא שברגע אחד והלוואי, הלוואי שברגע אחד אפשר לדמיין ולחלום ולרצות בזה. ברגע אחד אין חמאס, אין סינואר, רק ביטחון, רק שלום, רק גאולה, רק קדושה, הלוואי, אמן, ברור, זה מה שאנחנו נתפלל ונשיר פה עוד מעט, אני רואה שאתם איתי, שאתם מתלהבות, ברור. אבל בינתיים, לא להתעלם מניצוצות של אור בתוך החושך, מהתהליכיות, מאיך שהקדוש ברוך הוא מנהל את זה לאט לאט ולראות ולשמוע בשורות טובות. זה לא שזה ייגמר יום אחד ובום, הרע יגיע מ-0 ל-100, הלוואי. בינתיים התפקיד שלנו זה להתחיל לשמוע בשורות טובות. חשבתי על זה אתמול. אולי כבר אפשר להתחיל לשמוע. דווקא בחודש, שבט, החגים מקבלים משמעות חדשה. נפגשנו פה בחנוכה, וממש הרגשנו בכסלב את ההתחדשות הזאת של אור וחושך. נכון, חנוכה קיבל משמעות השנה? יש מישהו שלא הדליק נרות. בארץ ובעולם שלא ראה אור מול חושך ולא אמר לעצמו, ניצוץ גבורת החשמונאים נמצא עכשיו בעוטף. גם בגבול הצפון, גם ביוש, תמיד אומרים לי להזכיר, נכון, בכל הזירות, בכל החזיתות, בלבבות של כל אחד. מישהו לא ראה בחנוכה אור מול חושך בצורה שאומרה, זה החיים והחגים, לא צריך לחבר, לא צריך איזו פרשנות אלטרנטיבית, נאו, זה קורה. ט"ו בשבט הוא החג של האילנות בארץ ישראל. גם חקלאות ואדמה, גם ארץ ישראל. מה יותר מזה בתקופה הזו? מה יותר מזה? אנחנו חוזרים לחקלאות, אויבינו כפו עלינו, להכיר בערך של אדמה. העולם הוא לא רק מכשולים, וזה עוד יחקר, מכשולים טכנולוגיים ובלונים שמסתכלים ותת-קרקעי והכל דיגיטלי ולא צריך להיות וצריך לעבוד את האדמה. חקלאים, פתאום כולנו מייקרים אותם עוד לפני ט"ו בשבט. ככה עד היום, באנו יום בשנה, נתנו עץ, חזרנו לוואטסאפ. פתאום כולם עובדים בחקלאות. הוואטסאפ שולח אותנו, מאות קבוצות וואטסאפ. חקלאי צריך פה, חקלאי צריך שם. האנשים, כל הגילאים, כל המגזרים, חופרים באדמה, מוציאים, זורעים, מה שהחקלאי אומר להם. באים ליום עבודה, עם כובע ובקבוק מים, רואים את הקבוצות, קבוצות האלה, ופתאום זה ערך, זה ערך. הסיסמה של קיבוץ, ניר עוז, שהוא בריאים, שיחזרו כל החטופים והכל, מה הסיסמה שלהם? עד התלם האחרון, מי ידע את זה עד לפני? לא, אני עכשיו בקשר איתם, כולנו רואים, מה זה עד התלם האחרון? עם ישראל חוזר לארצו, הקדוש ברוך הוא, מחזיר אותנו לארצנו, יש משמעות לעבודת האדמה. ט"ו בשבט מזכיר לנו שיש משמעות להלכה. ט"ו בשבט זה לא רק חג לאילנות שילדים עושים בגן ציורים. זה יום משמעותי מאוד מבחינת מעשר אני, מעשר שני,
נטה רווי, אורלה, שמיטה, ביקורים, פרטים, הלכה, איזה דקדוק הלכה אנחנו רואים, איזה דמויות, איזה אנשים, אתה שומע מה אנשים עושים בשדה הקרב, מה אנשים דואגים לעשות אחד לשני, בין אדם למקום, בין אדם לחברו. ט"ו בשבט מזכיר לנו שהחיים זה תהליך, שגם אם אמצע החורף, מה אנחנו חוגגים? זה לא הפריחה, זה לא האביב, אנחנו חוגגים את התהליך, את האמונה. חקלאי, אומרים חכמנו בתלמוד, זה חקלאי, מאמין וזורע. מאמין וזורע, אני לא יכולה לא להזכיר את חקלאי גוש קטיף בהקשר הזה. אני מאמין באמונה שלמה, ואף על פי שיתמהמע, גם השתיל הזה, עם כל זה אני אחכה לו, ואני אשקה, ואני אתפלל, ואני אחכה ואמתין, ובסוף תהיה פריחה. התהליך שאנחנו, החברה הישראלית, נצטרך לעבור, עם מילואימניק שחזר אחרי 90 יום והוא עפוץ לגמרי, אכל אצלנו חבר, חבר טוב מאוד, אכל אצלנו בשמחת תורה בבוקר, ותוך שעה כבר היה עם האוטו בדרך לדרום, הבין מה קורה, הראשונים לדעתי שהבינו, יצא לדרום, והוא חזר עכשיו עם כמה יציאות באמצע, והוא חזר ואכל אצלנו עכשיו בשבת האחרונה. אני שואלת אותו, תגיד, לא יודעת אם מותר לי להגיד את שמו, לא ביקשתי רשות, אומרת לו, תגיד, אתה ראית את סרטון הזוועות של ישראל, שהיא מראה בעולם? אמר לי, על מה מדובר? הם יצאו להתרעננות באופקים באחד הימים. אז אחד הילדים שואל אותו, נו, פגשת את רחל באופקים עם העוגיות? מסתכל, אמר לו, על מה מדובר? הבחור הזה לא שמע חדשות 90 יום. הוא עשה חדשות. הוא היה בפנים. הוא חוזר לך, צריך להתחיל להשלים לו, מה להשלים לו? אמרתי לו, גם בשעות החשוכות של הלילה, משהו כלום. הוא המציאות, אנחנו עושים על זה פרשנויות. ואני קולט, אנשים שחוזרים יצטרכו זמן, זה לא רק בדיחה. ומשפחות כמובן שקולות, ופצועים מכל הסוגים, בלב, בנפש, והשיקום הכלכלי, והשיקום של היישובים. הריבוי של ישראל לא יהיה עם כפתור מ-0 ל-100. הרוע יכול לשרוף, אבל כדי לבנות מחדש, ישבתי, ראיתי תוכניות של הקיבוץ, כדי לבנות את בערים מחדש, אבל צריך שנים, לא רק של מלט, של לב, של אהבה, של התקדמות, של תקומה, של שפה חדשה, שפה של בנייה, לא של פירוק. ט"ו בשבט מזכיר לנו, להאמין בתהליך, לקחת, לנשום, זה עוד יפרח, זה ברור, לא עוטף עזה, הכל עוד יפרח בעזרת השם, אבל קח את נשימה, יש פה כל כך הרבה במלונות, בירושלים יש עכשיו כ-20,000 אהובים יקרים מהצפון, מהדרום, 20,000, תודה לכם, זאת זכות, פה במלונות ליד, זה תהליך, לאט, לאט, לאט. והנה כאן פגשתי ממש הוכחה, השם שלח לי, בדרך לבמה, השם שלח לי הוכחה לזה שזה תהליך, וזה אחד-אחד, וזה לאט-לאט. אחת ההרצאות שלי בלוס אנג'לס, הכרתי משפחה מאוד מאוד נחמדה, משפחת לייבוביץ'. אני נכנסת פה עכשיו, והאימא, מיידי לייבוביץ', אומרת לי, שלום, עלינו, אנחנו ישראלים, ברוכה הבאה, מיידי, וכל משפחת לייבוביץ'. ומי שהגעת למקום הנכון, ההלל של ריקה, זה, את כבר ישראלית, את לא יודעת לאן לבוא. וואו. אז אמרנו שנשמע בשורות טובות, ואמרנו שאם נטה אוזן, נתחיל לשמוע אותם. הערבות ההדדית, הסולידריות המדהימה, החזרה להמון ערכים בסיסיים, לקחתי את החקלאות כדוגמה, חוזרים למה זה עם, וארץ, ואלוקים, ותפילה, תפילה, 50,000 איש אתמול בכותל. ואני אגיד עוד משהו על נשים, בכל זאת זה אירוע נשי, זו תקופה אני חושבת, לא סתם התחלנו את ספר שמות, בזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים, זה לא בדיחה, כל מיני, באמת, המון משפטים שאנחנו אומרים, פתאום, תקשיבו, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. וואו. תקשיבו לשלוש מילים, זה פצצה, זה סקופ מטורף. עם ישראל חי. תקשיבו, מה זה? זה היה מין כזאת קלישאה, איזה שיר סוכנות, שאפילו מדריכי עלייה בסוכנות, שמשפחת לייבוביץ' עולה מלוס אנג'לס, לא מעיזים לשיר, מרוב שזה כבר קלישאה מהבוידם. אין שיר יותר פופולרי בפלייליסט מעם ישראל חי עכשיו. מה קרה? ניערנו את האבק, נזכרנו בזה, מרגישים את זה. יצאו לחופה, בן דוד של בעלי התחתן בגיל 40, ברוך השם, באמצע חתונה, באמצע מלחמה, ויוצאים לחופה, מה כולם שרים? ספונטני, עם ישראל חי, יוצאים לחופה עם זוג, תגידו, אתם נורמליים? לא תנצחו, אתה יודע מה המוזיקה הישראלית? מה זה לא תנצחו? נעמי שמר כתבה את זה בשנות ה-80, לא תנצחו אותי כל כך מהר. הכל, אני אומרת, מנקים את היהלומים שלנו, אדמור מקליב אמר, אדמור מקליב שאני צול שואה. תמיד אמר, יש לנו את כל ההרמונות, רק לנקות את האבק ולראות שהיהלום פה, האוצר מתחת לגשר. אנחנו מנקים עכשיו את האבק, מעל כל כך, הנה, מעל הלל, לא התכנסנו לכאלה הללים לפני כן. אז אני אגיד רק משהו נשי, ששמעתי אותו מאישה, אישה גדולה, גרה פה בירושלים.
חנה גולדברג פולין, האימא של הרש גולדברג פולין, החטוף היקר, הנער היקר, שנחטף מהמסיבה. ישבנו השבוע, והיא אמרה לי את זה, שוב, קל להגיד, אבל אנחנו רואים פה אנשים שחיים את האמיתות האלה. אולי זה הכי מנער את האבק. אתה רואה דמויות? ערכים שקוראים בספרים. הנה הספר, והנה האיש. בוא נעשה, זה, יש כאלה, ואיפה הם היו קודם? לא שמענו עליהם, לא שמענו עליהם. מישהי אמרה לי, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא. מה הולך פה? מה קורה פה? חנה הייתה על מסלול אחר לגמרי, היא בכלל רייצ'ל, במסלול טבעי היא הייתה צריכה להישאר בארצות הברית, אולי גם להתבולל, בטח לא לעשות עלייה, בטח לא לשלוח את הרש לבית ספר דתי, אבל קדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ולאט לאט מבינים פה את הכיוון ההיסטורי. אני יושבת מולה השבוע, יש לה פתק פה שכתוב 94. למה 94? כל יום היא מכינה מדבקה חדשה. הימים שהרש נחטף, כל בוקר היא מדביקה, אני יושבת מולה ב-94. והיום זה כבר 96, 97, כבר עברו כמה ימים. ועומדת מול אישה שבחרה לחזור לעמנו ולארצנו ולתורתנו. זה לא היה מסלול חייה בכלל של רייצ'ל. הסתכלתי בעיניים ואומרת, אנחנו יודעים שזה מקסימום עשייה וזה מקסימום תפילה. מקסימום עשייה. האישה הזאת כבר פעמיים הייתה עם ביידן. פעם אחת פיזית, פעם אחת בזום עם ביידן ועם בלינקן. היא דיברה באום פעמיים. היא דיברה בעצרת בוושינגטון מול 300,000 איש, באנגלית מדהימה ובלב מדהים. מקסימום עשייה, כל היום, הפגנות, משלחות, שהעולם יבין את הצביעות. יש לנו חטופים עכשיו בעזה, העולם בכלל, מה, על מה אתם מדברים איתנו בכלל? זכויות, חמאס, תחזירו אותם, נדבר. יש מקסימום של עשייה, ובמקביל, מקסימום תפילה. היא אומרת לי, מראה לי בפלאפון, בקצת שהיא מצליחה לישון, היא אומרת שהיא קמה בבוקר, הכי נותן לה כוח שמראים לה מצוות שעושים. מראה לי שתי ילדות ממילווקי בארצות הברית, חמודות מתוקות, שעם קופת צדקה אומרות לה, We give tzedakah for Hirsch ben Chana Perel. הן שמות קופת צדקה. ואז הן עושות כזה הפרשת חלה. We bake the challah for Hirsch ben Chana Perel. הן עושות את זה מתוקות מתוקות ילדות. והיא מראה לי את זה ככה בסלולה, ובאמת זה נותן לי כוח. אני צריכה תפילות, אני צריכה מצוות שלי ושלכם. מקסימום עולם הזה, תכלס, מעשיות, מקסימום תפילה ורוחניות. ואמרת, זה נשים צדקניות. מה זה היה במצרים? אמרתי לה, תקשיב, זה פשוט מרים, אנחנו עכשיו בפרשות. מרים עומדת על שפת היאור, מה היא עושה? ותתצב אחותו למרחוק לדעה מה יעשה לו. מרים מצד אחת באמונה, 100% אמונה, הקדוש ברוך הוא, תנהל את העסק. לדעה, בסוף יהיה טוב, תנהיג את זה. מצד שני, הכי הכי מעשית. היא, בזכות ההורים שלה מתחתנים, וכשבאה הבת פרעה, היא אומרת לה, תני לי, אמא שלו תעניק אותו, נחזיר לך אותו לארמון, משה רבנו גדל אצל אמא שלו. מקסימום אמונה, מקסימום עשייה. ואני אוסיף עוד קומה, ובזה אני אפנה לשירה פה. זה נשות מצרים אמר לנו הרב נריה, הרב משה צבי נריה, זה לא רק מקסימום תפילה ומקסימום עשייה, זה מקסימום שירה. זאת הדרגה, הרב נריה אמר שמרים הצליחה בחינוך הדור של נשות מצרים, סליחה, אני לא אומרת, לא יכולה להגיד דבר כזה, אבל יותר ממשה ואהרון, הוא אמר, הגברים ליציאת מצרים, חטא העגל וחטא המרגלים, וחטא, תמיד ככה, פחות היו באמונה, לא החזיקו את התדר של נשות דור המדבר. מה קרה? אהרון ומשה חינכו את הגברים, מרים חינכה את הנשים, אמר הרב נריה, יסוד בחינוך שירה ונגינה, חוויות, לא לתת שיעורים, לצרוב את זה. וזה מה שמרים עשתה, עם תוף מרים, בכל הנשים, במחולות ובריקודים. זה כל עצמותיי תאמרנה. זה לא מה שאני עושה פה עכשיו מדברת. זה לשיר את זה, זה לרקוד את זה. וזה מה שנעשה עכשיו. אז שנזכה בעזרת השם באמת לשמוע בשורות טובות. הלל הבא של אדר א', הלל של הודיה, של שמחה, של גאולה, בזכות נשים צדקניות. תודה רבה רבה על הזכות. בואו נעלה קומה אל הניגונים.